מחקר מדעי מגלה שאחת החרדות הגדולות ביותר של בני אדם היא החרדה והפחד מפני טיפול שיניים. האם גם אתה חשת בחרדה הזאת של החולים? בהחלט. הפחד מפני רופא שיניים הוא פחד נפוץ מאוד. הוא חלק ממה שאנחנו כבני אדם, זה חלק מאיך שאנחנו בנויים. אני חושב שחלק גדול מהאנשים לא מקבלים את זה כמשהו מובן ומפחדים מזה, הם נבוכים מזה, מרגישים כמו ילדים קטנים. מה פתאום אני כאדם בוגר מרגיש כזה פחד? אבל זה טבעי, זה נורמלי, זה חלק ממה שאנחנו, וצריך לשים את הפחד על השולחן, לדסקס אותו עם הרופא, ולמצוא את הפתרון איך להתמודד עם זה בצורה הטובה ביותר. אז אני רוצה לבקש ממך, דוקטור, שתאמר לי, כחולה ממוצע, מהם הדרכים שבהן תוכל להרגיע אותי, להפחית את אותו פחד ידוע ומוכר? יש שיטות שונות להתמודד עם הפחד, והשיטות תלויות במטופל, ברמת הפחד וביכולת שלו להתמודד איתו. אחת הדרכים הבסיסיות היא קודם כל תחושה של קרבה והיכרות עם הרופא. ככל שיש יותר תחושה של להיות בידיים טובות, עוזרת להתמודד עם הפחד. דרך אחרת היא באמצעים תרופתיים. יש תרופות להרגעה, המטופל נשאר בהכרה, יודע מה קורה סביבו, אבל יש תחושה שמנטרלת מאוד את המתח, ועוזרת לעבור את הטיפול בצורה מאוד קלה ונעימה. ולמי שגם זה לא עוזר, אנחנו יכולים לעשות טיפול בהרדמה כללית. אז אני אומר לך את האמת, מנהמת ליבי, אותי הצלחת להרגיע.